סיפור מדהים. אין ספק, זה היה זוי בהתחלה. איכשהו ידעתי שמשהו הולך לקרות. על האחים החורגים. כל הזמן צחק. זה פשוט משהו שאני זוכרת שכל כך אהבתי. שהתאהבו. כמה זמן לקחת שזה הפך להיות לקשר אינטימי? זה נהיה אינטימי תוך כדי החברות. זה היה... והפכו לבעל ואישה. ממש קפצנו למים, כאילו לא חיכינו, לא השתהנו. לא חשבנו לפני כן, כאילו לא... מה שיהיה. אחים לכל החיים.